הוא חוזר הנסיך! הוא יצא למצוא נסיכה! בת זוג! לא מצאתי אמא. אף לא נסיכה אחת? חיפשתי אמא בכל מקום. הנסיך חייב להתחתן עם נסיכה. זוהי לב בחורה נחמדה שדווקא אצלנו בשער. לא סתם בחורה, נסיכה. זה משונה, איזו תחושה מוזרה, כמו הלב ועוד הלב. אני בכלל לא בטוחה שהיא נסיכה. נראה לי שהוא מאוד מתאים לה. והיא לא. את חייבת לנוח. אצלנו השינה זה במקום הראשון. השינה של ילדים, השינה של ילדות. אנחנו עוד נראה אם הנסיכה הזאת היא אמיתית או מזויפת. השינה של נסיכות, השינה של חזזים. אקח עדשה אחת קטנה ויבשה. השינה מכל מיני. ואשים אותה מתחת לראשה. אם היא נסיכה אמיתית, היא לא תישן אפילו דקה. איי, מה זה מין כאב חד בגב? מנסה להירגע, לשכב לנוח, קורא לי משהו מוזר. משהו שם כל כך הציק לי. אז את בוודאי עייפה. ממוטטת. אז איך עבר הלילה? ישנתי מעולה, באמת. אז תגידי לי, חמודה, איך את יכולה להגיד על עצמך שאת נסיכה? מה? את שקרנית ונצלנית! אבל למה אני לא יכול להתחתן עם מישהי סתם? היא נוחלת וסילקנו אותה. היא לא נרדמת? היא לא מצליחה, למרות הקרית ולמרות השמיכה. ממי שמעת את הסיפור הזה? אני לא שיקרתי, אני באמת נסיכה. אולי עכשיו כשאנו ערים, מישהו חולם שאנחנו שרים.